למה אתם מחכים? אני לא מבין. מה יקרה בעוד רגע שיגמרו האינפוזיות? מה יקרה בעוד רגע שאני כבר לא אוכל להיות לידו והוא יישאר לבד? אם הוא יהיה לבד אני לא מסוגל אפילו לדמיין את זה. לכן גם אני מפסיק לאכול. אני מפסיק להכניס אוכל לגוף שלי, כי הגורל של החבר שלי זה הגורל שלי, והגורל שלנו הוא בידיים שלכם. ואחינו הטייסים, אני מאוד גאה באלו מכם שהחליטו להפסיק לעלות ולסכן את חיינו וחתמו על מה שחתמו. אבל אלו שעדיין מסוגלים לעלות ולהפציץ כאן אותנו, האסירים, האזרחים, מה אתם מספרים למשפחות שלכם? מה אתם מספרים למשפחות שלנו? מה? עם ישראל, כרגע נותרנו מספר אסירים בחיים. אם אתם רוצים לדעת מה המספר הזה, פשוט תשאלו את שרה נתניהו, כנראה יודעת מה שאתם לא יודעים. ואת שרה, פשוט תגידי מה המספר שאת רוצה שישאר כדי להוציא אותנו. מה? כמה? כמה עוד צריכים למות? כמה? את רוצה 10? את רוצה 15? פחות מ-20? יותר מ-20? תגידי! איך המלחמה הזאת עדיין ממשיכה? איך המלחמה לא עוצרת? תגידו לי, מה השתגעתם? שנה ו7 חודשים. מה עוד צריך לקרות שלא קרה? מה עוד צריך לעשות שלא נעשה? מדינה שלמה רוצה שזה ייגמר הסיוט הזה. מעכשיו, כל דם שנשפך, כל התדרדרות נוספת שרואים אותה בעיניים, היא על הידיים שלכם. רק על הידיים.